בחוץ זה לא פשוט, זה לא פשוט. נה, אני אגיד לכם, אני בקורונה הרגשתי את זה. בקורונה זה היה בדיקה טובה לזוגיות. אני ראיתי את זה, כי אני הייתי בחלט, ובעלי התגלה כלא חיוני גם בעבודה. מצאנו את עצמנו תקועים שנינו בבית. עכשיו, זה באמת, זה היה נורא נורא מאתגר, כי אני שמתי לב בתקופה הזאת שרוב הזמן אני נמצאת בשני מצבים מול בעלי. מרגיעה אותו שהוא עצבני ומעצפנת אותו שהוא רגוע. גם לא תמיד מבינה מה הוא רוצה, אני 100 שנה איתו, אבל אני לא מבינה תמיד מה הוא רוצה. הנה, סתם, אתמול בלילה בעלי נכנס למיטה, עושה לי פסט, פסט. עכשיו, תגיד לי, מה זה פסט? מה, אני חתול? ישר הבנתי מה הוא רוצה, עשיתי לו קשט. אתה מסכים איתי שאנחנו אנשים בסופו של יום, אני חושבת שאנחנו אנשים המין החזק. מי שחושב ככה, שימחא כפיים. אופה אופה, מישהו פה לא מחא כפיים. תקשיב, מה שאתה רואה פה, אדוני, זה שלוש לידות בלי פדורל. כן, כן, כן. אתה היית מסוגל לעשות כזה דבר? בעלי בשביל חרבן צריך פדורל. לא, עזבו, גם תראו כמה פתגמים יש על נשים חזקות. עוד מהתנך. תשלים, אשת חיל, יפה, אישה בונה, זה אתה מכיר, אני רואה. מאחורי כל גבר מצליח עומדת אישה, ויש אחד שאני ממש אוהבת, מאחורי כל אישה מצליחה עומד גבר, סתם עומד. מחכה שיפעילו אותו. בוהה במשהו. כמו שאתה בוהה בי עכשיו. אתה במצב בייה ואתה אפילו לא מודע לזה. וזה טוב, זה כיף. באמת, אנחנו לא, אין לנו מה, יש לך זמן לברות? מי יש לו זמן לברות? מי בוהה? איפה בלוז יש לי לברות? איפה? אין לי דבר כזה. לא נכנס שם בכלל דבר כזה, אני לא יכולה. שום דבר, תדע לך שגם אם אתה רואה אותה יושבת בלי לזוז פה עכשיו כאילו ככה, פה בפנים, איזה תכנונים, מתכננת, איזה כדאי, לא כדאי, לקנות, לא לקנות, להביא לו, הוא אוהב אותי, הוא לא אוהב אותי, אפילו באמצע סקס יכולה לקפוץ לך פתאום מחשבה, רגע, הוצאתי את העוף מהמקפיא?